איזה ערן, תראה לאן הוא הגיע כבר. כן, הוא משיג אותנו בכיפה כל פעם. מה זה כיפה? אנחנו צריכים לרדת כל מה שעלינו. כן. אכזרים הכל. חבר'ה, מה רציתם? גיבוש יחידה, נו. לא, לכאורה עדיף מפה. גם אני חושב. בוא מפה, זה לא טוב משם, מפה צריך ללכת. גיא. למה? כי פה יש לך את הצוק פה, אני רואה מפה. כן? כן, אתה צריך ללכת... נראית עד למטה, פה כאילו לא תראה. לא, אני רואה מפה. כאן יש את ערוץ כזה. על ראש הגבעה עומדת פרה. חיות! תעשה עם הידיים. ויקטורי, יפה. שלח את זה לדן, היד שלי רועדת אבל. אתם יודעים מה כדאי לעשות? ללכת מסביב ולעלות משם. זה מה שאני אומר. זה מה שאמרנו.